הדבר הזה, הוא אפילו לא רוצה. בוא נצרף את שמעון ריקלין, עזוב אותו. שמעון, אתה איתנו ריקלין? כן, בוקר טוב. בוקר טוב, שמעון, מאיזה סופרמרקט אתה קונה? רגע, הוא שמע את זה? שמעת את הסינק של לפיד? לא, מה היה? תקשיב, תקשיב, תקשיב. אחי, קח דף ועט ותרשום גם אתה, זה מרתק. אנחנו קובעים לעצמנו את החוקים. אנחנו לא קונים אותם בסופרמרקט שבו קונים כולם. אף אחד לא יזכור את אלה שעשו מה שכולם עושים. יזכרו אותנו כי אנחנו מאמינים במשהו. כי העקרונות שלנו הם לא נכונים לשעתם. הם רק נכונים. הם לא נכונים לשעתם, הבנת? ריקלין, מה אתה אומר? איך אתה מפרש את ה... לא, לא ככה. נכונים לשעתיים, רק נכונים. כן. לא, הוא רוצה להגיד שבעצם העקרונות שלהם זה לא... הוא לא פופולרי, הוא לא פופוליסט. העקרונות שלהם נצחים. הם תמיד יעמדו במבחן הזמן. זה הדבר הנכון לתמיד. זה מה שהוא ניסה לומר. כל אחד לא מבין משהו אחר אבל. תגידו, אתם לא רואים אותו קופץ בבחירות כאילו לרמה מטורפת של מנדטים? כן, הוא בטח. כן, אני רואה את זה. אני חושב שאני מחלש בלפיד עולה. נכון? ברור. כן, זה מה זאת אומרת, קודם כל יש עבודת יחס תעמולתי, צריך להבין, מדברים על זה שלכל אחד בימינה יש את ה-1.7 מיליון שקל מימון וזה. מה שיאיר לפיד יקבל מהתקשורת זה מיליארדים מבחינת יחס. זה כבר התחיל, ראיתם מה קורה עם שובו של תיק 1000. עזוב, איך הם לקחו את העדה כדי שתספר עליו, איך שתספר עליו, שהוא לא רצה פרחים, פרחים, הוא הסכים רק להשאיר את הפתק, הוא לא רצה להשאיר את האוזניות שמילצ'ן שם בתוך האוזן. אני שמעתי את הטקסט הזה ואני רוצה להתחיל פה מושג חדש, ומי שרוצה יכול לאמץ אותו, אני נותן את זה בחינם. החלולן מהמלין. יאיר לפיד זה החלול, באמת, מהמלין, זה שרק... אבל אתה לא צריך לרדת לרמה הזאת. אבל הוא חלול. בסדר, אבל יש לך... אז תתפוס את הדברים החלולים שלו. מתחיל, בתור נדמה לי שאני הראשון שקראתי לבנט נוכל, נדמה לי, שכתב את זה בטוויטר, סבבה? כן. זה לא המקרה של לפיד. אם אנחנו נמשיך להתייחס ללפיד כמו שהתייחסנו לבנט, הוא רק יעלה. נכון. זאת טעות, ללפיד בניגוד לבנט יש בייס גדול ורחב. יש לו תמיכה של המוסדות, הוא באמת... של מיליונרים, אתה יודע איזה מיליונרים תומכים בו? יש לו את הכל, חברים... לא הבנתי, מה אני אמור לעשות? אז לא לדבר על לפיד? מה, לא הבנתי. דבר, אבל תביא נקודה ספציפית. אבל לדבר על לפיד, תראו, ובנט נזלנו, מהרבה סיבות בצדק. נזלנו וגם כעסנו מאוד, כי הוא תקף סכין בגב, סכין מטאפורית כמובן בגב של המחנה הימין. אצל לפיד הסיפור הוא שונה, ואני מסתכל על הימין ואני מאוד מוטרד. אתה אומר לא לתקוף אישית, לא לרדת נמוך אישית? אני אומר שהעם לא מטומטם, ואנחנו צריכים להביא לבחירות האלה משהו מעבר לכן ביבי לא ביבי. אני תומך בביבי, אני חושב שהוא מנהיג בינלאומי, אני חושב שהוא אחד המדינאים הטובים בעולם, אני רוצה שהימין ינצח, אני מקווה שלו 61 לבד הכל, שאנשים לא יתבלבלו. אני אומר, זה לא יספיק, כי חלקים בעם, במיוחד אותם 4-5 מנדטים, שנקרא להם מתונים, שלפיד בא ומדבר בשם אחדות, אחדות מזויפת כמובן, כי הוא המחרים הגדול, הוא גם השונא הגדול, אבל שהוא עושה את היחד הזה. הוא זה שקורא לנו חרות, הוא זה ששולח אותנו, הוא זה שעשה הכל, הוא הכל, אבל המקרה הוא לא המאחד הלאומי. אבל אתם יושב, הם לא כמונו, הם יושבים בטלוויזיה בערב, הוא אומר, תראו, בואו נתאחד, למה שנריב, התקווה, ביחד נוכל ליצור דברים. ואני שואל את שבכם, מה אנחנו מציעים? מה אנחנו מוצאים לעם ישראל? ראש ממשלה ראוי, ראש ממשלה עם מנוסה, ראש ממשלה... זה לא מספיק. רגע, דרך ימין... שנייה, לא סיימתי. דרך ימין אידיאולוגית. מה ימין אידיאולוגית? מה זאת אומרת? לא לשבת עם הרשימה המשותפת, לא לתת לתומכי טרור פרס, יש פה כל כך הרבה שיושבים על העניין של ביבי. זה לא, לא, אני מצטערת, זה לא משהו שהעם, תקשיב, יש משהו אחד שאתה מפספס, פתחי. אתה מדבר בצורה כזאת, אתה לא נותן לעם שכרגע מעלים לו מחירים, שכרגע הוא לא יכול לצאת לשום מקום, שכרגע יש לו כאוס שלם, הריביות עולות, המשכנתות, הכל הטרללת הזאת בתקופת ממשלת השינוי, לא מעניין אותו אם אתה תחרים את המשותפת, זה הדבר האחרון שמעניין אותו. זה הדבר הכי אחרון, זה לא מעניין אותו שלפיד חלול. הוא רוצה שתגיד לו, אתה מחר בבוקר ממשיך את מה שהיה בתקופת בנימין נתניהו קודם לכן. כלכלית, אתה תהיה חזק, אתה תהיה שמעון, זה יהיה הבחירות? ואין ניסיון, לכן
תראו, נתניה רוצה ללכת על שני פיקטים. אחד על יוקר המחיה, חיתנתי בפרק זמן קצר שני ילדים. אני אומר לכם, ברוך השם, אני בסדר. אני רואה את הדרך הילדים שלי פתאום, מה קורה במדינה. חברים, זה קשה מאוד. זה קשה מאוד לזוג צעיר להסתדר. זה קשה, זה לא פשוט. ומה שכנרת אומרת פה, אני חותם על זה 100%. זה הפיקט הראשון, והפיקט השני הוא רוצה ללכת על הביטחוני עם לוחסן ערבים. תראו, 300,000 מצביעי ליכוד כנראה לפחות לא יצאו בבחירות האחרונות, כי פתחי, זה לא יספיק להם. השאלה אם כשהם יצאו עכשיו הם יצביעו לביבי או שהם יצביעו למישהו אחר? לדעתי הם יצביעו לביבי, השאלה אם הם יצאו. הם לא מסוגלים להצביע לאחרים, במיוחד אחרי השנה הזאת שהייתה שנה רעה מאוד. למשל פסמול, ועדיין בסקרים. אבל הוא מצליח לתש... הוא יתשתש את זה. רגע, ריקלין, מה, בוא, יש גם עוד צד שצריך לסתכל עליו. מה, גדעון סער ילך עם כל הרשימה המשותפת, יקים ממשלה? גזמת, תגיד, אתה אמיתי? אתה אמיתי? איפה הוא היה בממשלה האחרונה? לא, רשימה המשותפת. מי שריכז את החוקים בחודשים האחרונים, מה עובר ומה לא עובר בממשלה הזאת, היה אחמד טיבי. אם אחמד טיבי עינן לחיוב וקיבל את מה שהוא צריך, זה עבר, אם לא, לא. זהו, כן, הם כבר רגילים לזה. טוב. אתה רציני? אני לא רציני, אני רוצה... תשמע, אני רוצה רק להגיד משפט אחד רגע. אני אמרתי שזה יהיה קמפיין מאוד קל. מי שילך עם המשותפת, יהיה מאוד קל. לא, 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 תשאיר את זה כבר בחוץ. ואני רוצה להגיד עוד משפט, סליחה, כי אני תכף יורד. בפעם שעברה ביום הבחירות לליכוד, לא היה מטה שטח, לא היו שלטים, לא היה כלום. כל פעם שהייתי שואל את ראשי הליכוד מה הולך לקרות, אמרו לי חכה, בחודש האחרון, חכה, בשבוע האחרון, חכה ביום הבחירות, לא היה כלום. ואני אומר לכם פה עכשיו, גם ביום הבחירות הקרוב, בראשון לנובמבר, לא יהיה לליכוד כלום בשטח. אני אומרת לך רק דבר אחד. למה לא יהיה כלום? אני אומרת לך. הוא חושב שהכל זה ביבי לא ביבי. זה לא מספיק. אני אומרת לך משהו. אני שלחתי להם לראשי הבחירות האחרונות, אצלנו, בשכונה שלנו. כולם יושבים עם דלפק והמפלגה, רק הליכוד, אין לו. בסדר, כנרת, את גרה בצנטרום של הלפידיות. מה הקשר? אפילו תן. פתחי בכל גוש דן בבחירות האחרונות, נסעתי, בדקתי. ללפיד, עבד יפה. הליכוד לא היה כבר. לא, בסדר, אני איתכם. אבל אתה לא יכול להרים ידיים, אפילו בשביל שלושה אנשים אתה צריך לתת יחס. לא, חבר'ה, מה יש? רגע, תירגעו רגע, אני לא אומר זה, אני רק אומר, לא, שנייה. אנחנו לא נירגע. ריקלין, ריקלין. למה שאתה אומר אתה צודק, וגם היית בשטח ואני זוכר שזעקת על זה, אני מקבל את זה. מה שכנרת אומרת, תן לי רגע לסיים. ומה שכנרת אומרת שהיא דפקה בדלתות של השכנים, אני יודע איפה כנרת גרה. מה זה קשור? זה קשור ללוקיישן. לא, אבל גם אם יש לך שני בוחרים מאותה שכונה, אתה צריך להשקיע בה. אני אגיד רק משהו אחד לגבי הניהול של קמפיין, בסדר? אני חושבת שיש כאן איזשהו פספוס קטן, בואו, קטונתי, אני באמת לא איזה מומחית גדולה בקמפיינים, אבל אני מסתכלת ממעוף הציפור, ואני אומרת לכם דבר אחד נורא פשוט. כשבנימין נתניהו לוקח קמפיינרים גדולים מחול, הוא מפספס את השטח הישראלי. חול זה חול, ישראל זו ישראל. צריך לקחת קמפיינרים חזקים מתוך ישראל, לא כאלה שהם רלבים ובגלל השם שלהם, אלא אנשים חזקים ותותחים מתוך ישראל. צריך להוציא אותם לשטח, להפסיק לעשות... צריך להוציא אותו לשטח. להוציא אותו לשטח, להפסיק לעשות ערבים אצל... חוגי בית. אצל חברי המרכז. בואו, צאו החוצה, לכו לרחובות, תהיו כמו... תפקידים ביום הבחירות לחברי אמריקאים ולחברי כנסת, אני רוצה להגיד עוד דבר. אם אני מבין נכון, נתניהו עדיין, לדעתי, וזה לא רגיל אצלו, הוא לא כל כך קורא את השטח. אני יודע אם תסכימו אותי או לא, אני חושב שעם ישראל מותש. אני חושב שעם ישראל רוצה פיוס, תדעו לכם, בגדול. כן, אני רואה את הציוץ שלך. נכון, נכון, רגע, תכף אני אדבר עליו. עם ישראל רוצה הרגעה. אני רואה את זה, אני רואה את זה גם אצל אנשי ימין שתומכים בנתניהו כמוני. אבל הם אומרים, אנחנו רוצים תקווה, אנחנו רוצים בסוף אחדות. השנאה שקורה פה בשנים האחרונות, הרבה פעמים בגלל המחולל של האלגוריתמים בטוויטר, האלגוריתמים של הטוויטר לא קשור לאלגוריתמים של בחירות. עופר ברקוביץ' בטוויטר הוא ראש עיריית ירושלים. במציאות הוא בכלל הוא לא. כן, ופיוס... שיפסיקו להחרים אותנו, שימון. שיפסיקו להחרים אותנו. רגע, רגע, חברים. ופיוס ואחדות נדבקים, ידבקו איכשהו באמצעות התקשורת ללפיד. זה נכון, זה צריך פה... רגע. ברור שמחרימים אותנו, ברור שלפיד הוא הכי פרגן והכי שונא
הוא שונא, הוא מכיר. הוא רוצה שנצא גם למלחמה, ומלחמה זה שלילי, וזה קשור. חברים, אנחנו לא מתעקשים על זה, אבל תזכרו, אנחנו כל הזמן בתוך זה. יש פה אנשים שעובדים קשה מהבוקר עד הערב, מגיעים בערב לטלוויזיה, רואים את לפיד, מדבר ממלכתי, הוא אומר, אני רוצה אחדות. תדעו לכם, אני אגיד את זה פה בצורה מורה, בסדר? אולי זה יעורר קצת. הנאום של לפיד היה מצוין, תדעו לכם. הנאום האחרון במוצאי שבת, נדמה לי, היה פשוט מעולה. הוא דיבר לעם ישראל. כקמפיין בחירות, כן. בסדר, אבל זה מה שאנחנו קוראים. בסדר, מה הצורחת? הכל בסדר, רק אמרתי, הסברתי. כן, בקמפיין בחירות הוא אמר, אני רוצה אחדות, אני רוצה פיוס. אני לא שומע מהצד שלנו בקשה לאחדות, ולא בקשה... למה? אבל הצד שלנו אף פעם לא מחרים שום דבר. הוא אף פעם לא אמר, אני לא יישב עם לפיד, אני לא יישב עם בנט, אני לא יישב עם שר. חברים, אנחנו צודקים, אותנו מחרימים. נכון. אני מדבר איתכם על מי אנחנו מדברים שמי יחרית הבחירות. אתה יודע מה אמרתי? צריך לקחת את הנאום של בגין, כולנו אחים, ולמחזר אותו. זו דעתי. מתי נתניהו פעם האחרונה אמר את זה? מתי פעם הליכוד אמר כולנו אחים? צריך למחזר את הנאום הזה. אתה רואה שאני לא מתערב, כי יכול להיות שבאמת יש משהו בדבר הזה, והנגטיב צריך להיות על הם לא יודעים לנהל, כלכלה. עוד הפעם, אתה הולך על הם לא, אתה צריך להביא מה אתה כן. אבל כנרת, שמי, בן אדם בסוף שמשפחה שצריכה להוציא עוד 1,000, עוד 2,000, עוד 3,000 שקל בחודש, מבינה שמישהו, מי שצריך לנהל את הדבר הזה, תבחר במנהל הטוב ביותר. אין, אז... תראי, פתחי, זה רעיון נורא, צריך גם להזכיר כמה לפיד, צריך להביא את הכנסות שלו, שהוא בעצמו אומר שהוא לא עוזב בכלכלה. כן. נתניהו במידה מסוימת סובל מההצלחה העצומה שלו. ישראל יש לה רזרבות היום, בסך הכל לא רעות, היא מעצמה, הפכה להיות מעצמה, אנשים בטוחים שזה יכול להימשך ככה. אתה אומר בשורה התחתונה, אתה אומר בשורה התחתונה, לא לנגטיב האישי, אלא לפוזיטיב, לתקווה, ליכולות ניהול. אני אומר לימין, אנחנו, גם אני, לכן אני קראתי, אני ואתה, ואולי גם כימרת ועוד אנשים, אנחנו בהתלהמות שלנו, בצדק שלנו, אנחנו צודקים ב-100%, לא ב-100%, כל מה שאמרנו קרה, אבל אנחנו גם מרחיקים הרבה אנשים שלא נמצאים בתוך הלופ הזה, ואני אומר חברים, אפשר את אותם דברים להגיע, לדבר לכל עם ישראל, ולהגיד כן החרימו אותנו. אתה בקשר עם נתניהו עוול שרק הולך ומתברר מיום ליום, העוצמה שלו רק הולכת בגדלה. אתה בקשר עם הסביבה של נתניהו, סביבת הקמפיין? לא בחודשים האחרונים. אוה, מה קרה? לא קרה כלום, הכל טוב. מה, עבר איזה חטלטול? עבר איזה חטלטול? לא, לא, עבר שום חטלטול, זה יכול להיות לפעמים יום אחרי יום, ולפעמים הכל בסדר. שימון ריקלין והחטלטול. אני אוהב נתניהו, אני חושב שהוא מנהיג אדיר. אני אומר לכולנו, אנחנו צריכים לדעת איך לנצח בחירות, אתה בא פה לנצח. נכון. השמאל בזה טוב. אנחנו באים להיות צודקים. כך קמפיינרים מהמזרח התיכון. תשאיר כבר את הקמפיינרים מארצות הברית. אני אקח את זה לתשומת ליבי ואתה תראה את זה גם בציוצים. לא הכל, אני לא זורק הכל הפח. פתחי, החלולה מהם וכל זה, זה טוב ללייקים. תאמין לי, אין לי בעיה, אני כותב עכשיו בנט נוכל בטוויטר, 2,000 לייקים. נכון. אבל אנחנו מרחיקים אנשים. 100%. דבר לעניין, דברו לעניין. קיבלתי. שמעון ריקלין, תודה רבה, שיהיה לך סוף שבוע טוב. יאללה חברים, להתראות. ביי ביי.